טוב, אם אנחנו כבר בקטע של סימולטורים, נראה לי שנצטרך לעשות את Surgeon Simulator 2013! כי כולם משחקים את זה עכשיו, מסתבר, ואמרתי אני אנסה גם. למה לא? אז let's click to begin. אוקיי, רגע. A, W, E, R. אוקיי, ו-Space. Left mouse button, lower hand, hold right mouse button, rotate. What? What? Perform a heart transplant. רגע, זה מזיז, אוקיי, זה קדימה ואחורה. אלה, אז אני שולט בכל... רגע. זי ביי, אדוני, זה מפריע שאני עושה לך, טוב, מספיק, בטח כולם עושים את זה דבר ראשון, ואני רוצה להיות מקורי. אוקיי, אנחנו, זה פשוט, אנחנו צריכים להחליף לו לב. בוא נראה, אז זה מוריד. הוא כבר פתוח. בוא נעיף את זה הצידה, לא צריכים את זה. אוקיי, זה קצת נכסה לי פה על הכל, אבל... לא, אני מפיל פה דברים. טוב, אני לא אגע בזה. שלום. מן, הלב שלך פועם שם בפנים. רגע. תפוס את המסור! יאה! עכשיו יש לנו מסור! אוקיי, אני מחזיק את המסור איכשהו. אומייגאד! עכשיו נוריד את המסור וננסר. קראפ! שיט! רגע! אוקיי, לנסר! אוקיי! זה לא רע בכלל מה שאני עושה פה, אני חושב שאני מתקדם יפה. אם רק הייתי מחזיק את המסור הזה יותר טוב. בוא, צריך לנסר גם את אלה. רגע. טוב, נעזוב את המסור. נשים אותו פה בצד רגע. בוא ננקה לו את מה שהורדתי. רגע, את העצם הזאת אתה כבר לא צריך, חבוב. וגם את העצם הזאת אתה כבר לא צריך. מוצא חן בעיניי המשחק הזה. את זה אתה לא תצטרך יותר בחיים. רגע, תביא לי את זה. אתה כבר לא תשתמש בזה. את זה נשים פה. את זה נשים. זה נשים פה. לא, זה עדיין תפוס שם. לא. קראפ. הוצאתי לו את הריאות. וואי. רגע. וואי. זרקתי לו את הריאה. רגע, תביא לי את הריאה השנייה שלך. אתה צריך גם את זה. שיט, נשברו פה דברים. רגע, אני רק צריך את הלב שלך, אני לא צריך את כל השטויות האלה. לא צריך. רגע, את היד קצת ככה. לא, זה לא יוצא. לא. תן לי את זה! כן! כן! תוציא את זה החוצה! רק בכוח זה עובד! אני אוהב את המשחק הזה לגמרי. רגע, היה פה פטיש. שנייה, את זה נעיף הצידה. אנחנו צריכים את הפטיש. רגע! בחור, אל תדאג, אני יודע מה אני עושה. אני מאוד מנוסה בדברים האלה. יאה! אתם רואים? אני לא רע בזה בכלל. אוקיי, רגע, זה עוד מחובר? זה עוד מחובר. טוב, אבל יש פה דברים אחרים שאני יכול... אדוני, אתה בסדר? אתה בהכרה?
הכל בסדר? איזה פנים, איזה יפה, איזה יפה. אנחנו באמצע ניתוח. אוי, אני כל כך מבין למה כולם משחקים בזה עכשיו. היום בא את העצמות, רגע, את היד ככה, יותר למטה, ולתפוס, משהו תקוע פה. בוא נשחרר את זה, בוא נשחרר את זה. רגע, כולם הצידה, כולם הצידה, אני צריך רק את הלב. אני רוצה להוציא לו את הלב. רגע, אוקיי, יפה, זה אני לא צריך. את זה אפשר לתפוס. מה תפסתי שם? טוב, בוא נחתוך את הלב או שנוציא את הדברים האלה קודם. לא, לא תפס כלום. אוקיי, לאט לאט אנחנו מגיעים ללב, חבר'ה. זה כולה ניתוח לב, זה לא מסובך. אוקיי, אני צריך סכין. זה נראה טוב. אחד מהם יהיה טוב. אוקיי. אני טוב בזה. מתחיל להאמין שהייתי יכול לעשות את זה בעצמי. אופה, חתכתי אחד. אופה, חתכתי שתיים. נו. נו. תן לי לחתוך את זה. תן לי לחתוך את זה. יאה! חתכתי לו את הלב. חתכתי לו את הלב. אני מחזיק את הלב שלך. תראה את הלב שלך ביד שלי. תראה את הלב שלך. אתה לא צריך אותו יותר. אנחנו רוצים להחליף לך את הלב. תישן, הכל בסדר. אוקיי. אני מנחש שהלב פה בפנים? הלב פה בפנים, איך אני פותח את זה? אופה, נפתח. יש לך לב חדש. אל תדאג, הלב שלך בידיים טובות. אופה, זהו? עשינו השתלת לב? לא, רגע. צריך להיות יותר כאן הלב. יפה, עכשיו רק נחזיר את כל מה שיש כאן, נאסוף בחזרה פנימה. יפה מאוד. אני ממש טוב במשחק הזה, אני כל כך טוב במשחק הזה שזה לא יאומן. הוא עוד רגע חוזר לחיים, עוד רגע יתעורר והוא יגיד לי תודה. חלק מהעצמות שלך זרקתי, אני מקווה שזה בסדר. אתה לא צריך את כולם, נכון? אופה, זה היה פה. כאן יש אחד. וואו, אני ממש טוב. זה כאן. הנה עוד אחד. גדול אני. רגע. מה עשיתי זין? אוקיי, עוד עצם אחת פה. תשמע, כמו חדש אתה, בחור. אתה כמו חדש. כמו חדש זה נראה. מה עוד? אתה רוצה קצת שברי זכוכית? גם. אאו, אאו, נחתכתי. אאו, יש לי עץ עכשיו. אוי, בדיחה נוראית. קצת שברי... רדיו. רדיו זה טוב. מה עושה פה רדיו? בוא נשים לך גם את הרדיו בפנים. והכל בסדר. And clear! אפשר להחיות אותו? איך אני מחיה אותו? לא? אתה רוצה גם את זה בפנים? שום בעיה. כך גם מסור פנימה. תריח. תריח את המסור. העיניים. לא, אני עושה לך גם ניתוח פלסטי. And it was going so well. It only took you 8 minutes to brutally murder this guy. אני ממליץ לכולם. אני ממליץ לכולם. זה היה בחינם, זה היה כיף, זה אני הרבה זמן לא נהניתי ככה. ואני מרגיש שהעתיד שלי בתחום הרפואה מובטח. מובטח לחלוטין. אז תהנו. Surgeon Simulator 2013 Surgery
Surgeon Simulator 2013. Spur this game on Greenlight, גם כן, כנסו לסטים, תעשו לו upvote בגרינלייט, כי הוא משחק בן זונה. זה היה נורא כיף. תהנו, תודה, ביי ביי, motherfuckers, ביי ביי.